תגידי לי, איפה אתם יושבים בדיוק? בפלמחים. ראשון. אתם לא באזור? לא, כבר 2.5. פלמחים? איפה? באזור של איקאה? נכון. מה הכתובת? אל תשים כתובת, שים גוגלי בווייז, אתה מגיע עד לתוך המתחם. אם תשים כתובת אתה תגיע לכביש. יש לכם חלקים לג'וליה, נכון? לאלפות? אני יכולה להעביר אותך למחירות. אוקיי. בסדר? טוב. בבקשה. תודה. כן. בוקר טוב. בוקר טוב. מי זה? מה שמך? אני שאול. שאול, העבירו אותי כבר כמה אנשים, רק אני רוצה לדעת עם מי אני מדבר. עם לירן. לירן, מה העניינים? תגיד לי, יש לכם חלקים לאלפה, נכון? לא. אין לכם לאלפה רומאו? לא. מי אמר לך? אמרו לי גוגלי, חלפים לרכב, פתרונות חכמים, משהו כזה. זה לא אתם? זה אנחנו, אבל לא לאלפה. אלפה רומאו אין לכם בכלל? לא. וואלה? וואלה. ואם מזמינים, גם אתם לא מביאים? אתה יכול לשלוח רישיון, לכתוב מה אתה צריך, נבדוק איפה יש, אם אפשר להביא. אין לכם את זה אבל כאילו פיזית אין פה, לא. אין לכם על המדף חלקים לאלפה כאילו בשוטף? לא, אין לנו. טוב לירן, אתם באזור איקאה, נכון? כן, באיקאה. טוב, אז אני לא מחפש, אז הגעתי למקום הנכון, זה גוגלי פתרונות חכמים, משהו כזה, נכון? נכון. טוב, אוקיי, בסדר, תודה. בסדר? טוב. ביי לירן, תודה.